אני רוצה להתחיל בסקירה היסטורית קצרה של ההבנה שלנו את נושא הטראומה הנפשית, כיוון שיש בו כמה דברים מעניינים מבחינה גם היסטורית וגם מבחינת התפתחות ההבנה שלנו את המושג הזה. אם כן, בראייה של הפסיכיאטריה המודרנית, הראשון שדיבר על החשיבות של טראומה נפשית בהקשר של היווצרות מצבי מצוקה נפשית או מצבים של חולי נפשי, היה פרויד, שראה בנושא טראומה נפשית גורם מאוד מרכזי בהתפתחות של מצבי חרדה ומצבים של מצוקה נפשית אחרת. פרויד התייחס לנושא הטראומה, או מהי טראומה בעצם, באופן שונה מקצת ממה שאנחנו רואים את זה היום. אני אחזור לזה בהמשך, כשנדבר על ההבדל בין אירוע טראומטי ומה שאנחנו קוראים היום אירוע חיים לוחץ, או אירועי חיים לוחצים. איש פחות מוכר, פסיכיאטר צרפתי בשם ז'אנה, שנתן הערות באלף ותובנות מאוד חשובות על הנושא איך אנשים חווים טראומה נפשית, עבודותיו במשך הרבה שנים נשכחו, אבל חזרו לשמש את אנשי המקצוע כדרך להבין אספקטים מאוד חשובים של הדרך שבה אנחנו חווים טראומה נפשית. וז'אנה כבר בתחילת המאה ה-20, לפני קרוב ל-100 שנה, דיבר על האופן המיוחד שבו אנחנו זוכרים אירועים קשים, שזה שונה מהדרך שבה אנחנו זוכרים אירועי חיים רגילים. הזיכרונות הטראומטיים הם מתגבשים בזיכרון בצורה שונה, הם הרבה פעמים הרבה יותר אסוציאטיביים, הם לא מתגבשים כסיפור שלם, זה הרבה פעמים קטעי מראה, ריח, צליל, ודברים שקשה לספר אותם בצורה שאנחנו מספרים סיפור של אירוע רגיל, כי זה משהו הרבה יותר מפוזר ולא אחיד. התפתחות מושג הטראומה הנפשית קשור הרבה מאוד עם הפסיכיאטריה של צבאות ומלחמות. וגם בארץ אנחנו הרבה מאוד מכירים את המושגים של הלם קרב ותגובה פוסט-טראומטית בהקשר לנפגעי מלחמות. מלחמת העולם הראשונה היא מבחינה זאת פרק חשוב מאוד, חשוב וגם עצוב, כי מבחינות רבות היא בעצם מהווה את התקופה המודרנית של תחילת ההסתכלות שלנו על נושא הפוסט-טראומה אצל חיילים ושבויים, אבל באותו זמן היא גם פרק די אפל בהתייחסות של הצבאות לאנשים שנפגעו מבחינה נפשית במלחמה. אז מצד אחד, בעיקר בצבא האמריקאי, התחילו מלחמת העולם הראשונה להבין שיש חיילים שנפגעים בשדה הקרב מבלי שהם נפצעים. הם נפגעים בתגובות נפשיות שמחייבות הרבה פעמים להוציא אותם משדה הקרב או לטפל בהם. ולמעשה חלק חשוב מהעקרונות של הטיפול שעד היום מיישמים אותם, למשל במסגרות של צה"ל, בטיפול בנפגעי תגובות דחק בעת לחימה, בעצם קשור לדברים שגובשו לראשונה במלחמת העולם הראשונה, וזה העקרונות של לטפל בנפגע של תגובת קרב באופן מהיר ככל האפשר, תוך קרבה גדולה ככל האפשר לזירת האירועים, ועם מסר שבעצם מדובר בתגובות הפיכות, זמניות, שברוב המקרים ניתן את האנשים להחזיר לתפקוד. אבל יחד עם זה אסור גם לשכוח את הפרק, את החלק האפל של הפרק של מלחמת העולם הראשונה, וזה אלפי חיילים בצבאות של צרפת ואנגליה שהוצאו להורג במלחמת העולם הראשונה על מה שהם הגדירו מורך בשדה הקרב. חיילים שפיתחו תגובות נפשיות במלחמת העולם הראשונה בעצם התייחסו אליהם כאל בוגדים, כאל אנשים חסרי מוטיבציה וחסרי הזדהות עם מטרות הלחימה. אלפים מהם הועמדו מול כיתת היורים. מי שעקב רק לפני כשנה, בית משפט באנגליה החליט על טיהור שמם של כמה מאות חיילים בריטים שהמשפחות המשיכו ללחום על כבודם כל השנים האלה. חיילים שבמלחמת העולם הראשונה נורו למוות על אותו סעיף של מורך בשדה הקרב, הוקעו כבוגדים, ורק לפני שנה בית משפט באנגליה טיהר את שמם וקבע שהם לא בוגדים אלא אנשים שהיה צריך להתייחס אליהם כאנשים חולים ולטפל בהם בהתאם, וכמובן לא להעמיד אותם מול כיתת היורים. אז אנחנו רואים שמלחמת העולם הראשונה היא מצד אחד תקופה של תחילת התובנות המודרניות שלנו בנושא של פוסט-טראומה, אבל גם דברים שאנחנו היום מתייחסים אליהם בצורה שונה לגמרי. המעניין הוא שמלחמת העולם השנייה על כל מורותיה ותקופת השואה היא תקופה שבה נושא הפוסט-טראומה נחקר מעט יחסית. רק הרבה שנים אחרי השואה, בתחילת שנות ה-60, היו אנשים שהתחילו להתעניין בתגובות הפוסט-טראומטיות אצל ניצולי שואה, וזה פרק להרצאה נפרדת ואני לא ארחיב עליו, אבל אנחנו יודעים היום שאנשים שעברו את חוויות השואה הקשות, מן החוויות הטראומטיות הקשות שאפשר בכלל לעלות על הדעת, בוודאי חלקם הלא מבוטל לקה גם בהפרעות פוסט-טראומטיות אבל גם בתסמונות נפשיות אחרות.
לצערנו, התרומה להבנה המודרנית של נושא הפוסט-טראומה באה במידה רבה ממלחמות ישראל, ובעצם מלחמת וייטנאם, שבה לחם הצבא האמריקאי בווייטנאם, ואיבד עשרות אלפי חיילים, ומלחמת יום הכיפורים אצלנו, הם אבני דרך בהתפתחות ההבנות שלנו בנושא הטראומה הנפשית, התגובה לטראומה נפשית ואיך מטפלים בה, ובעצם על הידע שהצטבר בתקופות האלה ולאחריהן, נשענת היום ההבנה שלנו את כל נושא הפוסט-טראומה והטיפול בו. אני הזכרתי קודם את ההסתכלות של פרויד, אחד מחלוצי הפסיכיאטריה והפסיכולוגיה המודרנית, על נושא הטראומה הנפשית כגורם לפתולוגיה נפשית, ופרויד למעשה לא הבדיל בין מה שאנחנו קוראים היום אירועים טראומטיים ואירועי חיים לוחצים, אבל לצורך הדיון שלנו יש להבחנה הזאת חשיבות. אנחנו בעצם מתייחסים למצבים שגורמים לטראומה נפשית, ואני תכף ארחיב על זה קצת, כאירועים שאנחנו מגדירים אותם אירועים טראומטיים. ואלה אירועים קיצוניים כמו מלחמה, כמו מצבים של טרור, כמו אונס, כמו אלימות קשה, תאונות דרכים ואסונות טבע. ואלה אירועים שבעצם מה שמאפיין אותם, שהאדם שחווה אותם נתון בתחושה של סכנה לחייו או פגיעה שתפגע בו בצורה חמורה. לעומת זה, הרבה מאוד אירועים של היום-יום, שבשפה היום-יומית אולי אנשים רגילים לקרוא להם טראומות, אנחנו מתייחסים אליהם כאירועי חיים לוחצים, מצבים כמו אובדן, פטירה של אדם קרוב, פרידה או גירושים, קשיים כלכליים, אבטלה או מחלה פיזית. אלה דברים שיכולים בהחלט לגרום לאנשים מצוקה נפשית, מצבים של חרדה, מצבים של דיכאון, אבל אנחנו לא מתייחסים אליהם כטראומות נפשיות. אם כן, מה שמאפיין מבחינת ההגדרה שאנחנו נוהגים להשתמש בה היום, מה שמאפיין אירוע טראומטי, זה בעצם מצב שבו קיימת חשיפה לאיום ישיר על החיים או על שלמות הגוף, באדם שחווה את האירוע או רואה את הדברים כשהם קורים לאדם קרוב או אדם אחר בסביבתו המיידית. זאת אומרת, המרכיב של תחושה של סכנה קיומית הוא חשוב מאוד והוא מרכזי מאוד בהתייחסות שלנו לאירוע כאירוע טראומטי. ובעצם כל מצב שאנחנו מדברים על התפתחות של הפרעה פוסט-טראומטית, מה שאנחנו קוראים הפרעת דחק פוסט-טראומטית, או לפי המונח המקובל פוסט-טראומטיק סטרס דיסאורדר, שנוהגים לקרוא לו בקיצור PTSD, הוא התפתחות של תסמונת קלינית, שאנחנו נתאר אותה תכף, לאחר חשיפה לאירוע או נוכחות באירוע שהוא אירוע טראומטי, כפי שתארנו אותו לפני רגע. אז זאת נקודה מאוד חשובה, כיוון שאנחנו בתחום בריאות הנפש יש הרבה מאוד מצבים שאנשים באים עם תופעות של חרדה, של דיכאון או מצבים נפשיים אחרים, וכמובן תמיד מעניין אותנו לדעת האם יש איזשהו אירוע בחיים שלהם שגרם לדברים האלה. ולא תמיד אנחנו מוצאים כאלה אירועים. אנשים יכולים להיות בדיכאון, כשלא תמיד הסיבה ברורה לנו למה התפתח אצלם דיכאון. אבל כשאנחנו מדברים על מצב של פוסט-טראומה, אנחנו תמיד צריכים לזהות או לדעת שהיה קיים אירוע מהסוג הזה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לקבל הגדרה של תגובה פוסט-טראומטית אצל אדם שאין אירוע טראומטי ברור שהוא יכול לדווח עליו, לספר עליו, שהוא נוכח בו, שהוא עבר אותו, ושממנו התחילו התופעות לבוא לידי ביטוי. שאלה שהסיקה את המחקר בתחום הזה במשך הרבה שנים, אירועים טראומטיים הם אירועים קיצוניים. בעבר הייתה התייחסות לאירועים טראומטיים כאירועים נדירים, זאת אומרת, מעט אנשים נחשפים לאירועים כאלה, זה היה קשור גם באופי ההגדרות. היום אנחנו יודעים שלמעשה, כשאנחנו מקבלים את ההגדרה של אירוע טראומטי כאירוע שיוצר תחושה של סכנה לחיים או לשלמות הגוף, חלק גדול מהאנשים עוברים במהלך חיים אירועים כאלה. והשאלה באמת, האם אנחנו מדברים בתגובה למצב טראומטי כתגובה נורמלית שקורית לאחר אירוע קיצוני וחריג, זאת אומרת משהו שקורה אצל רוב האנשים, ואם כך, ניתן להניח שכל מי שנחשף לאירוע כזה, הוא יפתח את ההפרעה. הדבר הזה לא מתרחש במציאות, לפחות לגבי כל מה שנוגע לתגובות כרוניות, ואנחנו נחזור לזה תכף. או האם בעצם מדובר בתגובה חריגה לאירוע טראומטי חמור? זאת אומרת, האם אנשים שעוברים אירוע טראומטי חמור, לא כולם יפתחו את זה, ויש סיבות שאנשים מסוימים אחרי אירוע טראומטי יפתחו מצב של פוסט-טראומה, בעוד שאנשים אחרים לא יפתחו. וזה בעצם מה שאנחנו רואים שקורה בפועל. זאת אומרת,
מרבית האנשים, וזו נקודה מאוד חשובה, שאני חושב שאם צריך לקחת משהו מההרצאה הזאת, זה אחד הנושאים, הדברים החשובים שצריך לקחת מכאן. מרבית האנשים שנחשפים לאירועים טראומטיים קשים, עוברים אותם ומחלימים מהם. אנחנו מדברים על קבוצה שהיא מיעוט יחסי, קבוצה לא מבוטלת, אבל קבוצה שהיא מיעוט יחסי, של בין 10-20, בנסיבות מסוימות 30% מהאנשים, שמפתחים אירוע כזה, אשר אצלם תתפתח תגובה מתמשכת. בעוד שרוב האנשים מחלימים, ואנחנו ננסה להבין בהמשך, למה כשמאה אנשים נחשפים לאירוע טראומטי, והם יכולים להיות כולם באותו אירוע, פיגוע, תאונה גדולה, אסון מסוג כזה או אחר, חלקם אחרי תקופה קצרה יוכל לחזור לשגרת חייו הרגילה ולנהל אותה כמקודם, ואצל חלק החיים השתנו מן הקצה אל הקצה, והם יהפכו להיות אנשים שאנחנו מגדירים את מצבם כפוסט-טראומטיים, עם כל מה שכרוך בזה. ואנחנו נחזור לזה בהמשך ההרצאה. ולכן בעצם, כפי שאנחנו מתייחסים למצב היום, החשיפה לטראומה היא בעצם מה שאנחנו קוראים תנאי הכרחי, אבל לא מספיק. אנשים חייבים לחשף לטראומה כדי לפתח מצבים פוסט-טראומטיים, אבל רק חלקם יפתחו אותם מסיבות שאנחנו נדבר עליהן. לאור זאת, המחקר היום וההבנה שלנו כאנשי מקצוע מתמקדת בחלקה ומייחסת חשיבות רבה לכל הנושא הזה של גורמי סיכון. זאת אומרת, אם אנחנו יודעים שמתוך כלל האנשים שנחשפים רק חלק יפתחו, ואם יש לנו דרכי התערבות, הרי חשוב מאוד לזהות את אלה שיפתחו, וככל שנעשה את זה יותר מוקדם, אולי נוכל למנוע מחלקם סבל וחולי מתמשכים. אנחנו נתחיל באיזשהו תיאור קצר של מה בעצם הדברים שבאים לידי ביטוי אצל אדם שחווה חוויה טראומטית. אני כרגע לא אתייחס למתי זה קורה, האם זה מיד אחרי הטראומה, האם זה חודשיים אחרי הטראומה או שנה אחרי הטראומה, לזה אנחנו תכף נגיע. אבל יש בעצם מכלול של סימפטומים שהוא אופייני אצל כל אדם שחווה טראומה נפשית מתחילת התהליך של אחרי הטראומה. והדבר המרכזי זה בעצם מצב שהוא משחזר את האירוע בצורה מתמדת שחוזרת על עצמה, ואני תכף אפרט על זה. יש תופעות של הימנעות, שגם עליהן תכף נדבר, ויש תופעות של עוררות יתר, ואנחנו עכשיו קצת נפרט את הדברים האלה. בעצם מה הכוונה כשאנחנו אומרים שאדם משחזר אירוע טראומטי? זה בעצם אומר שהוא לא סתם זוכר אותו כמו שאנחנו זוכרים סרט טוב שראינו אתמול, או כמו שאנחנו זוכרים איזה אירוע שהשתתפנו בו, או איזה ספר שקראנו. מדובר בהיזכרות שלוקחת את האדם חזרה בחוויה למקום שהוא היה בו בעת שהאירוע קרה. מדובר על משהו מאוד טוטלי שנותן לאדם להרגיש שהוא עוד פעם חווה את האירוע. זאת אומרת, זו היזכרות מאוד אקטיבית שמלוות אליה כל התחושות שהאדם זוכר או חש אותן בעת שהוא היה חשוף לאירוע, והוא בעצם חוזר ומתנהג כמו שהוא התנהג בזמן האירוע הטראומטי. זאת אומרת, אם הוא זוכר את עצמו בזמן האירוע הטראומטי, מחפש איזשהו מסתור כדי לנסות להימנע מפגיעה, הוא עלול בתוך השחזור הזה של החוויה הטראומטית שוב לחפש את אותו מסתור או את המקום שהוא יכול בו להגן את עצמו, על עצמו. כן? יש אצל האנשים בשלבים האלה, במצבים האלה, רגישות יתר לכל דבר שמזכיר את האירוע. זאת אומרת, אנשים יכולים להגיב בתגובות של פחד, של חרדה, של אנשים שנמצאים תחת איום, כאשר הם למשל ישמעו צפירה של מכונית שמישהו מנסה לפרוץ אותה, או שהזקה שלה מתחילה לעבוד סתם, כמשהו שמחזיר אותו, אם אנחנו רוצים לחוויות המלחמה של שנה שעברה, להזקות שהיו בעת המלחמה. או סירנה של אמבולנס, שביום יום אין לה שום קשר למלחמה שהייתה, ומחזירה אותו בגלל הצליל ובגלל הדמיון בין הסיטואציות של הסירנה לזיכרונות שקשורים בטראומה הנפשית שלו. אחד הדברים שמאוד אופייני אצל אנשים במצבים האלה זה בעצם לנסות ולהימנע מלפגוש מצבים שמחזירים אותם לזיכרון הזה. זאת אומרת, אם אני יוצא מהבית ונחשף לכל מיני מצבים שיכולים להזכיר לי את החוויה הטראומטית, וההיזכרות בחוויה הטראומטית היא מאוד קשה ויוצרת סבל ומצוקה, אז הרי אני מנסה להימנע מלפגוש את המצבים האלה. ואז בעצם מתפתחים אצל אנשים שחוו טראומה נפשית כל מיני תופעות של הימנעות, של הסתגרות, של ניסיון לנתק את עצמם מהסביבה הטבעית שלהם ולהסתגר בתוך איזושהי מין קונחייה שבה הם מרגישים את עצמם יותר מוגנים, והדברים שמחזירים אותם לזיכרון ולחוויה הטראומטית לא כל כך קיימים. אז אנחנו דיברנו כרגע על שחזור, אותם זיכרונות שיכולים להופיע גם בערנות וגם בשינה כסיוטי לילה,
והניסיון להימנע מהמפגש עם המצבים האלה שיוצר את המצבים של ההימנעות. ויחד עם זה, כשאדם מנסה להימנע ולהסתגר, הוא כל הזמן בעצם במצב של דריכות יתר, במצב של כוננות כדי להימנע או כדי להיות מוכן להתמודד עם מצב של אירוע טראומטי נוסף או מצב שהאירוע עלול לחזור. זה יגרום להפרעות בשינה. אנחנו יודעים כולנו, אני חושב שכל אחד מניסיון אישי, שכשאנחנו לא רגועים קשה לישון, והשינה היא מצב של חוסר ערנות, ובמובן זה גם חוסר דריכות, ואדם שחווה טראומה נפשית, עם הצורך להיות דרוך וערני להגיב למה שקורה בסביבה, מוצא שקשה לו מאוד לישון, והפרעות שינה הן תופעה ידועה, ואנחנו נחזור אליה. יש מצבים של עצבנות, של התפרצויות זעם, קשיים בריכוז, דריכות רבה, ותגובות מוגזמות למצבים מעוררי בהלה, זאת אומרת שכל רעש, כל הרמת קול בלתי צפויה אפילו, יכולה להקפיץ את הבן אדם ושוב להחזיר אותו לתחושות שהוא חווה איזושהי חוויה קשה. עד כאן אנחנו דיברנו על התופעות שקורות אצל אנשים פוסט-טראומטיים, אחרי אירוע טראומטי, ודבר נוסף שאנחנו רואים בעיקר בתקופה הראשונה לאחר האירוע הטראומטי, וכאן אנחנו מדברים על השלב החריף של תגובת הדחק לאחר האירוע, זה גם תופעות של ניתוק, דיסוסיאציה, ואלה תופעות פחות מוכרות אולי, אבל הן הרבה פעמים דברים שקורים לכולנו בכל מיני מצבים שונים, אבל כשעוברים אירוע טראומטי זה דבר הרבה יותר שכיח, וזה מצב של תחושת ניתוק, מצב של תחושה שבעצם קורים לך דברים שקורים למישהו אחר. אנשים מתארים מצב שהם שכבו פצועים אחרי פיגוע, הם היו פצועים עם אפילו חלילה רגל שנחרטה או פציעה מאוד קשה, והם ראו שהם מדממים, או הם ראו את הרגל שנחרטה בפיגוע מונחת לידם, והם אמרו, ראיתי את זה, הבנתי שזה קרה לי, אבל בעצם חשבתי שזאת רגל של מישהו אחר. את המצבים האלה הם מצבים של דיסוסיאציה, של ניתוק רגשי, שהם מצבים מופיינים, כשאנחנו עוברים איזושהי חוויה רגשית מאוד קשה, שקשה להתמודד איתה, ואז נוצר איזשהו ניתוק, מנגנון אוטומטי, לא רצוני, לא נשלט, שמנתק בין הרגש שמלווה את החוויה לבין ההכרה שהחוויה אכן קרתה. ולזה אנחנו קוראים תופעות דיסוציאטיביות. הנקודה שהתחלתי איתה את ההרצאה בעצם, או שאמרתי בתחילת ההרצאה, אני רוצה עכשיו קצת לדבר עליה יותר. וזה בעצם מה קורה לנו, או מה קורה למי שחווה אירוע טראומטי מיד לאחרי האירוע, אחרי מספר ימים, אחרי מספר שבועות ואחרי מספר חודשים. וכאן בעצם תמון ההבדל העיקרי בין אדם שחווה אירוע טראומטי ויחלים, לבין אדם שחווה אירוע טראומטי ויפתח הפרעה מתמשכת יותר. אנחנו יודעים שבשלב הראשון, אחרי שאדם עובר אירוע טראומטי, אותן תופעות שאני תיארתי לפני רגע, סימני החודרנות, השחזור, הסימנים של הימנעות וניסיון להקטין את המגע עם גורמים שמזכירים את החוויה, ועוררות היתר, קיימים אצל מרבית האנשים. אנחנו מדברים על אולי 70%, 80% מהאנשים שעברו אירוע טראומטי, אם מדברים איתם מיד אחרי זה, חצי יום אחרי זה, יום אחרי זה, התופעות האלה עדיין קיימות. אצל רובם הם יחלפו. אצל חלקם התופעות האלה יימשכו קצת יותר זמן, אבל עדיין פרק זמן מוגבל. 3-4 שבועות, ובעצם מבחינת ההגדרות המקובלות, עד 4 שבועות אחרי האירוע הטראומטי אנחנו מדברים על מהלך שהוא מהלך תקין בדרך כלל, של אנשים שדרוש להם איזשהו זמן לאבד את החוויה הטראומטית, אבל בסופו של דבר יחזרו להיות מסוגלים לחיות את חייהם באופן נורמלי ולא לתת לחוויה הטראומטית להשתלט עליהם. בעצם ההתייחסות שלנו כאל מצב שהוא מצב מחלה יותר, מצב מתמשך, אם עוברים מעל 3-4 שבועות והאדם עדיין נתון בסימנים של הפרעה או של אותם תופעות שאני תיארתי, שאז אנחנו מתחילים לדבר על הפרעה או מחלה שמתפתחת, הפרעה פוסט-טראומטית, שהופכת להיות או חריפה, אם זה מספר חודשים, או כרונית, אם זה מעבר לזה. מה בעצם החשיבות של הראייה הזאת של הדברים היום? החשיבות היא שבעצם אחרי אירוע טראומטי, התסמינים שאני תיארתי קורים אצל רובנו. כל מי שיעבור אירוע כזה יחווה תופעות מהסוג שאני תיארתי. אבל אלה תופעות שדוחות בהדרגה. ואולי סדרת התמונות הבאות תמחיש את זה בצורה הכי טובה, איך אנחנו יכולים לדמיין לעצמנו את המצב אצל אדם
שעובר אירוע טראומטי ומחלים ממנו, ואיך הדברים קורים אצל אדם שהוא חולה. אם כן, אם נסתכל על מה שאנחנו רואים עכשיו ומה שראינו לפני רגע במצגת הזאת, אנחנו ראינו שחייו של כל אחד מאיתנו מורכבים מפסיפס של זיכרונות, שיכול להיות מלווה אירועים נעימים ולא נעימים. אנחנו ראינו פה במצגת, כפי שראינו, תמונות מהווי המשפחה שיכולות להתאים לכל אחד מאיתנו, אמא שמחבקת תינוק, חתונה, תמונה משפחתית, תמונה על חוף הים, אלבום הזיכרונות של כל אחד מאיתנו, ובתוך האלבום הזה יכולות להיות גם תמונות וזיכרונות לא כל כך נעימים, אבל הם בדרך כלל לא משתלטים על החוויות שלנו, הם חלק מהזיכרונות שלנו. והנה קורה האירוע הטראומטי, במקרה הזה זה ציור של לקוח מטראומה של מלחמה, אבל זה יכול להיות כל אירוע אחר, והאירוע הזה בעצם משתלט, הוא מסתיר את כל התמונות האחרות ששייכות לזיכרון האוטוביוגרפי של כל אחד מאיתנו. עכשיו, מה קורה באופן תקין? אם אנחנו מדברים על אותם אנשים שחווים אירוע טראומטי ומחלימים, בעצם התהליך הוא מה שהתמונות האלה מנסות להמחיש. החוויה הטראומטית לאט לאט דואכת בחומרתה, דואכת במרכזיותה, ונכנסת לאלבום הזיכרונות של כל אחד מאיתנו. ואז היא תמונה אחת מיני רבות באלבום הזיכרונות, לא יותר גדולה, לא יותר דומיננטית, לא יותר שולטת מתמונות אחרות, והיא חלק ממרקם הזיכרונות שיש לבן אדם, על זיכרונות טובים ופחות טובים מחייו, מבלי שהיא מעוותת ומסלפת את כל תמונת עולמו. לעומת זאת, המהלך, כשאדם מפתח אחרי אירוע טראומטי תגובה נפשית מתמשכת, מומחש במה שאנחנו נראה במצגת הבאה. אותה תמונה, אבל היא לא חוזרת לרקע, היא לא הופכת להיות חלק מהאלבום של כל אחד מאיתנו, אלא היא בעצם מסתירה את כל אלבום הזיכרונות שלנו. היא הופכת להיות משהו טוטלי, משהו משתלט. אתם רואים גם בתמונה הזאת את ההבדל בין הדיוק והפרטים של התמונה הראשונה של הטנק המתפוצץ, צבעי שחור לבן, לבין התמונה הזאת, שהיא משהו הרבה יותר מטושטש, משהו הרבה פחות ברור, ועם הרבה מאוד צבעים דרמטיים. וזה בעצם האופי של החוויה הטראומטית, כמו שהיא נשארת מוטבעת בזיכרון של אדם שלא הצליח להחזיר אותה למקום הטבעי שלה באלבום הזיכרונות האישי. ובעצם אני חושב שהתמונות האלה מחדדות את הדרך שאנחנו היום מבינים, תהליך של התקבעות של טראומה נפשית אצל אדם שלא מצליח להתאושש מהטראומה. לכן אנחנו יכולים בעצם לנסות לסכם את החלק הזה של ההרצאה ולומר שתגובות נפשיות קצרות טווח עם תסמינים פוסט-טראומטיים קורות בעצם אצל רובנו, אצל חלק גדול מהאנשים שנחשפים לאירועים טראומטיים. לכן גם אנחנו בשלב הזה לא מתייחסים אליהם כדברים שצריכים טיפול כמו מצב של הפרעה נפשית. אצל מרבית האנשים התגובות האלה דועכות בהדרגה מבלי להשאיר צלקות נפשיות בולטות ומאפשרות לאנשים לחזור לתפקידם הקודם. מדובר בתהליך שמבחינה פסיכולוגית אנחנו קוראים לו הכחדת הזיכרון הטראומטי. זאת אומרת, המוח שלנו יודע באיזשהו אופן לטפל בזיכרון בצורה שלאט לאט יש איזשהו מין תהליך שאנחנו לא רואים אותו כתהליך שכחה דרך אגב. אנשים לא שוכחים את הטראומה. אנשים מאבדים אותה בצורה מסוימת שהיא הופכת לזיכרון שאינו משתלט על כל ההוויה שלהם. לעומת זה, באותם מקרים שבהם מתפתחות התסמונות הפוסט-טראומטיות, בעצם מדובר בחוסר יכולת של האדם שעבר טראומה נפשית לעשות את התהליך הזה. ואת אנחנו בעצם, יותר מה שאנחנו מדברים פה על איזושהי תגובה חולנית, אנחנו מדברים על חוסר יכולת לסיים את התהליך הזה בזמן, כפי שהוא קורה אצל אנשים נורמליים. אנשים שעוברים טראומה ולא נשארים אחרי הפגועים לתקופות ארוכות. אפשר במידה מסוימת לעשות השוואה, היא חלקית מאוד, אבל אני חושב שהיא נותנת איזשהו הערה באלף לעניין הזה, לתגובת האבל. כשאנחנו חווים מוות של אדם קרוב וכואבים את זה, אז אצל אנשים רבים בתקופת האבל יש סימנים מובהקים של דיכאון. הם עצובים, שום דבר לא משמח אותם, החיים פתאום נראים חסרי ערך, אפילו אין תיאבון, יורדים קצת במשקל, ולא ישנים כל כך טוב, כל רשימת הסימפטומים הזאת שייכת למצב של דיכאון. יחד עם זה, אם אנחנו נגיד שהדברים האלה קיימים אצל אדם 3-4 ימים, שבוע אחרי שאדם קרוב ויקר לו נפטר, איש לא יחשוב שהוא צריך טיפול פסיכיאטרי. זה חלק נורמטיבי מהדברים שאדם
בתקופת האבל עובר. אנחנו יודעים שאצל מרבית האנשים התופעות האלה תוך מספר שבועות יחלפו ואין צורך בשום טיפול, כן? רק מיעוט קטן של אנשים שחווה אובדן של אדם קרוב יפתח מצבים נפשיים מתמשכים יותר שמצריכים באיזשהו שלב אולי עזרה וטיפול. ובעצם המצב אחרי טראומה נפשית הוא מבחינה זאת דומה, תהליך נורמלי שרובנו מצליחים להתגבר עליו ולעבור הלאה לשגרת החיים. לפעמים נשארת איזושהי צלקת, אבל היא לא מפריעה ביום-יום. ומיעוט, מיעוט לא מבוטל, סובל מתופעות מתמשכות בגלל חוסר היכולת בעצם לאבד את הטראומה ולהכניס אותה לאותו אלבום זיכרונות אישי, מבלי שהיא משתלטת על שאר הישות וההוויה שלנו. אם כן נשאלת השאלה, והיא שאלה מאוד חשובה בניסיון שלנו להבין היום את הנושא של טראומה נפשית, מי שייך לכאן ומי שייך לכאן? מי הם אותם 70% או 80% שיצליחו להתגבר על טראומה נפשית ולהחלים? ומי הם אותם מעטים, יחסית מעטים, אבל עדיין מספרים משמעותיים של אנשים, כשאנחנו מדברים על מספרי אנשים שעלולים מטראומה נפשית להיפגע, שיפתחו את התופעות האלה שיצריכו בהמשך טיפול ויגרימו לסבל רציני. ובעניין הזה אנחנו למדנו ב-20 השנים האחרונות כמה נושאים חשובים על גורמי הסיכון, כן? ואני אספר עליהם קצת בכמה מובנים. בעצם אנחנו נוהגים היום לחלק את הדבר הזה לגורמי סיכון שקיימים אצל האדם לפני שהוא חווה את האירוע הטראומטי, גורמי סיכון שקשורים לאירוע עצמו, וגורמי סיכון שהתעוררו לאחר שאדם חווה את האירוע הטראומטי, ואני אקדיש כמה מילים לכל אחד מהם. אם כן נשאלת השאלה, אחת השאלות החשובות, מה המשמעות של טראומה קודמת? אנחנו יודעים שיש לא מעט אנשים שאירוע טראומטי הוא לא חוויה חד פעמית בחייהם, ויכולה להיות שורה של אירועים טראומטיים שאנשים עברו, והשאלה, האם אירוע טראומטי הוא קודם, הוא דבר שמשפיע באיזושהי צורה על מה יקרה כשאדם חווה טראומה פעם שנייה. ובעצם אפשר להסתכל על זה בשני אופנים. ניטשה אמר, מייחסים לניטשה את האמרה, מה שלא הורג אותי מחשל אותי. אז השאלה באמת, האם טראומה נפשית קודמת יש לה תפקיד מחשל ומאפשרת לאדם להתמודד יותר טוב עם טראומה שקורית שוב? אם אנחנו ניקח את המודל או את האנלוגיה של המערכת החיסונית בגוף שלנו, אפשר להגיד, כשאדם נחשף לאיזשהו גורם מחלה ומתחסן מפניו, אז גורם המחלה הזה כבר לא יכול להזיק לו. זה בעצם מה שעומד מאחורי כל הנושא של חיסונים. נותנים לבן אדם זריקת חיסון, שהיא בדרך כלל חיידק או וירוס מוחלש, שלא יכול לגרום למחלה, אבל מעורר את התגובה החיסונית של הגוף באופן שהגוף, כשהוא נחשף לגורם, לא יפתח את המחלה. יש חיסון. האם זה נכון גם לגבי טראומה? האם טראומה יוצרת איזה סוג של מנגנון חיסון פסיכולוגי שמאפשר לנו להתמודד יותר טוב מפני טראומות שקורות בהמשך החיים? אבל יש גם את האנלוגיה השנייה מהמערכת החיסונית. אנחנו יודעים שיש תופעות אלרגיות, שאדם שנעקץ פעם על ידי דבורה והוא רגיש, כשהוא יקבל את הפעם השנייה, את העקיצה השנייה, יכולה להיות תגובה אלרגית מאוד דרמטית, שהיא אפילו עלולה לסכן את חייו. זאת אומרת שהמערכת החיסונית לא תמיד יודעת או לא תמיד מייצרת מצב של חיסון, היא לפעמים מייצרת מצב של רגישות יתר, כן? כפי שזה בא לידי ביטוי במצבים אלרגיים. ואנחנו יכולים להניח שאם אנחנו לוקחים את אותה אנלוגיה, את אותה השוואה, גם לתחום של טראומה נפשית, אז גם כאן זה אפשרי. זאת אומרת שטראומה נפשית קודמת היא לא מחסנת, נהפוך הוא. היא יוצרת איזושהי רגישות יתר אצל הבן אדם, כאשר הוא נתקל בטראומה נוספת. השאלה הזאת אנחנו קיבלנו בשנים האחרונות תשובות ממחקרים שנעשו, שבעצם מראות שהסיכון של אנשים שחוו טראומה נפשית בעבר לפתח טראומה אחרי טראומה נוספת הוא הרבה יותר גדול מה שיש לאוכלוסייה הרגילה. זאת אומרת שהממצאים של המחקרים האלה מחזקים את האפשרות שבעצם ההשערה השנייה היא זאת שנכונה. זאת אומרת שטראומות קודמות יוצרות רגישות ומגדילות את הסיכון לקבל תגובות פוסט-טראומטיות. אני לא בטוח שזה בכל המצבים כך, וייתכן בהחלט שיש מצבים מסוימים שחשיפה לאירועי חיים קשים היא גם גורם שעוזר להתמודד יותר טוב, אבל באופן כללי, ככל שאנחנו מבינים את המצב היום, אנשים שעברו הרבה טראומות, מספר טראומות, הם יותר חשופים להתפתחות של הפרעה פוסט-טראומטית מהאוכלוסייה שלא עברה טראומה נפשית.
מה לגבי תחלואה נפשית קודמת? האם אנשים שבעבר היה להם דיכאון, היה להם חרדה, איזשהן תופעות נפשיות ללא קשר לאירוע טראומטי נמצאים בסיכון יתר? התשובה, ככל שאנחנו יכולים לתת אותה ממחקרים שידועים לנו היום, היא חיובית. אנשים שבעבר לקו במצבי דיכאון או בהפרעות חרדה אחרות או הגיבו למשברי חיים בתגובות נפשיות קשות, נמצאים בסיכון יתר לפתח הפרעה פוסט-טראומטית אחרי חשיפה לאירוע טראומטי. יש לנו מגוון רחב של גורמים ביולוגיים, שאני בהרצאה הזאת לא אכנס אליהם, אבל המערכת בגוף שלנו שמבססת את התגובה למצבי דחק, ההורמונים שקשורים בפעילות המערכת האוטונומית, אדרנלין, ההורמון שקשור במערכת הדחק, הקורטיזול, הם כולם ממלאים תפקיד ביכולת שלנו להגיב למצב של טראומה, וביכולת הפיזיולוגית של הגוף שלנו להתמודד עם המצבים האלה. ולדברים האלה יש כנראה חשיבות לא מעטה. נושא נוסף שאנחנו יודעים אותו היום ואין לנו הסבר טוב למה, זה גורם המגדר. נשים, כמו שהן יותר חשופות למצבי דיכאון ולהפרעות חרדה בכלל, הן גם יותר חשופות להתפתחות של מצבים פוסט-טראומטיים אחרי חשיפה לטראומה נפשית. זאת אומרת, אם לוקחים קבוצה של גברים ונשים שנחשפו לאותו אירוע טראומטי, מבחינה סטטיסטית, ההסתברות היא שיותר נשים ילקו אחרי האירוע הזה בתגובות פוסט-טראומטיות מאשר גברים, ואני תכף אראה לכם גם מספר נתונים על זה. יש כמובן גם הרבה מאוד התעניינות במה מאפיין את האישיות של הבן אדם, ועד כמה האישיות של בן אדם היא גורם שיכול לנבא או לעזור לנו לדעת האם אדם בעל אישיות כזאת או אחרת הוא יותר בסכנה לפתח תגובות פוסט-טראומטיות. מה שניתן לומר בהקשר הזה, זה לא כך על אישיות, אבל על דרך של ההסתכלות של אנשים על החיים. אנשים שחשופים למצבים פוסט-טראומטיים הם יותר אנשים שההסתכלות שלהם על החיים היא הסתכלות קיצונית. זאת אומרת, אם אדם הוא בתחושה שהעולם הוא עולם שקולו טוב ואין בו סכנות, ופתאום הוא חווה אירוע טראומטי, אז זה בעצם מערער באופן בסיסי את כל האמונות שלו על העולם שבו הוא חי. אם אדם נתון תמיד בתחושת חרדה שהעולם הוא מקום גרוע ומסוכן, אז כשקורה אירוע טראומטי, אז זה בעצם הגשמה של או התגשמות של החששות שלו, ובשני המצבים האלה, אנשים עם דרך חשיבה כזאת, עם דרך הסתכלות כזאת על ראיית העולם שלהם, נחשבים אנשים יותר חשופים לטראומה. לעומת זה, אנשים שההסתכלות שלהם היא יותר מאוזנת, והם אומרים, בעולם יש סכנות ויש דברים לא מסוכנים, ואפשר לזהות את הסכנות האלה בדרך כלל ולהתמודד איתם. אלה אנשים שבדרך כלל היכולת שלהם להתמודד עם טראומה נפשית היא יותר טובה. אז סקרנו את גורמי הסיכון שקיימים אצל אנשים עוד מלפני שהם נכנסו לאירוע, הטראומות הקודמות שלהם, ההיסטוריה הנפשית שלהם. יש דברים שקשורים באירוע עצמו, שגם הם בעלי חשיבות על מנת להסביר לנו האם האירוע הזה הוא אירוע שיש יותר סיכוי או פחות סיכוי שאדם בעקבותיו יפתח תגובות פוסט-טראומטיות. אחד מהם זה אופי האירוע. הייתה בעצם התייחסות לשאלה האם טראומה היא טראומה. זאת אומרת, אדם שחווה אירוע שמסכן את חייו, פוגע בשלמות גופו או יוצר איום כזה, כמו שדיברנו קודם, האם הוא אותו דבר כשזה תאונת דרכים, אונס חלילה, פעילות מלחמתית, או שיש הבדלים. המחקר היום מראה שיש הבדלים, ואנחנו רואים שיש אירועים שהם מאוד טראומטיים וכרוכים בסיכון יתר להתפתחות של מצבים פוסט-טראומטיים. למשל, אירועים של אונס והתעללות נחשבים אירועים או מצבים טראומטיים שהשכיחות של הפרעות פוסט-טראומטיות אחריהם היא הרבה יותר גדולות, היא הרבה יותר גדולה מאשר למשל אחרי אסון טבע או אחרי תאונת דרכים. ואנחנו יודעים היום שיש איזשהו מדרג בין סוגים שונים של טראומה נפשית מבחינת הסיכון שהם יגרמו להתפתחות של הפרעה פוסט-טראומטית. אנחנו רואים שבאופן כללי יש באוכלוסייה חשיפה גדולה מאוד למצבים של טראומה. אנחנו יודעים היום שבארצות המערביות מרבית האוכלוסייה הבוגרת במהלך חייה נחשפת לאירועים טראומטיים מהסוג שאני תיארתי. גם בקרב צעירים החשיפה לטראומה ממקור של אלימות בחיים האזרחיים, ממקור של אלימות במשפחה,
ממקור של ניצול מיני, היא גבוהה מאוד. בארצות הברית יש סטטיסטיקות שמראות שעד גיל 18, כ-50% מבני הנוער נחשפים למצבים של טראומה נפשית. זאת שאנחנו מבינים היום שכל הנושא של טראומה נפשית הוא לא רק תלוי במלחמות או בפיגועי טרור, אלא בעצם החיים הרגילים שלנו מזמנים לכולנו, למרבה הצער, הרבה מאוד מצבים והזדמנויות במרכאות שבהם אנחנו עלולים בחיי היום-יום להיחשף למצבים של טראומה נפשית. ומסתבר שסוגים שונים של טראומה נפשית הם, אפשר להגיד, בעלי רמת סיכון שונה להתפתחות של מצבים פוסט-טראומטיים אחריהם. אבל כפי שניתן לראות גם מהטבלה הזאת, אם אתם רואים את עמודת הגברים והנשים, כמעט בכל המצבים השכיחות אצל נשים יותר גבוהה, וזה בהתייחס למה שאמרתי קודם. שאלה אחת שעולה, האם יש קשר בין עוצמת התגובה זמן קצר אחרי האירוע, ומה מידת הסיכון שאדם יפתח הפרעה פוסט-טראומטית בשלב מאוחר יותר. כי אנחנו כבר ציינו שבהתחלה הרבה מאוד אנשים מפתחים את התגובות האלה, אבל אצל רובם הן בהדרגה דוחות. הגרף הזה מראה לכם בעצם קבוצה של אנשים שאנחנו עקבנו אחריהם אחרי תאונות דרכים, הם היו מאושפזים בבית חולים רמב״ם, ועקבנו אחריהם מזמן האשפוז שלהם אחרי התאונה, ועד שנה לאחר מכן, ורצינו לבדוק האם שנה לאחר מכן חלקם עדיין סובלים מתופעות פוסט-טראומטיות, והחלק הכחול של השקף בחלק העליון בעצם מייצג קבוצת אנשים שבתום שנה מהתאונה אנחנו הבחנו אותם כסובלים מהפרעה פוסט-טראומטית. זה היה בערך 25% מהאנשים שנכנסו לקבוצת המעקב שלנו, וכפי שאנחנו ניתן לראות פה, כבר מההתחלה, בעת שפגשנו אותם פעם ראשונה, רמת התסמינים אצלם, רמת המצוקה המדווחת אצלם הייתה הרבה יותר גבוהה. זאת שאנחנו יכולים פה בעצם לבוא ולהראות שכשאנחנו רואים אצל אנשים סימפטומים התחלתיים שבוע אחרי התאונה או משהו מעין זה, ברמה גבוהה, יש בזה בהחלט איזשהו גורם שמנבא אולי סיכון בעתיד להתפתחות של מצב פוסט-טראומטי. אם אנחנו מסתכלים על זה מזווית קצת אחרת, אז אנחנו יכולים לראות שחודש אחרי התאונה אנחנו בעצם יכולנו לזהות 95% מהאנשים שבתום שנה נזהה אצלם הפרעה פוסט-טראומטית. זאת אומרת שבעצם האנשים שמועמדים לפתח את ההפרעה, הם כבר בשלב יחסית מוקדם מסתמנים כאנשים שנמצאים בסיכון גבוה יותר, ומתוך כך אפשר בעצם לנסות לאתר אותם ולהציע טיפול, וזה אחד הדברים שאנחנו במחקר מתמקדים בו היום ועושים אותו. הסתכלות המחקרית, אנחנו כאילו מפרידים בין טראומה נפשית והטראומה הפיזית, אבל אנחנו יודעים שזה הרבה פעמים קורה יחד. אדם נפצע בתאונה, אדם נפצע בפיגוע, וגם חווה טראומה נפשית. האם יש קשר בין הדברים האלה? האם מי שנפצע הוא יותר בסיכון או פחות בסיכון לפתח תגובות פוסט-טראומטיות? ויש סיבות שונות לחשוב על זה שפציעה היא גורם שמגדיל סיכון. יש הגדלה או יש חוויה גדולה יותר של איום על החיים, בגלל שאדם רואה את עצמו פצוע ומדמם, ולא יודע אם הוא יגיע חי לבית חולים, ולא יודע אם יוכלו להציל אותו, אם כן תחושת האיום על החיים מתעצמת מעצם הפציעה. יש טיפול רפואי, כאב וסבל במהלך הטיפולים, הדוגמה הקיצונית והידועה ביותר בעניין הזה היא נפגעי קביעות, שהטיפול אצלם כרוך בסבל קשה מאוד, כן? ויש בעצם מצב שהטיפול והכאב שהוא יוצר כל הזמן מחזיר אותם לחוויה, לזיכרון של האירוע הטראומטי, כן? ולכן יש סיבות טובות לחשוב שאנשים שנפצעו ונחשפו באותו זמן לטראומה נפשית קשה הם בסיכון יותר גדול. אבל יש גם אנשים שטענו לאורך הרבה שנים שהמצב הוא בעצם הפוך, ושאנשים שעברו פציעה מתוקף העניין שיש להם איזשהו מוקד שבו כל האנרגיה הנפשית שלהם מתמקדת כדי להתמודד עם הפציעה, מתוקף זה שהם מקבלים המון התייחסות אמפתית מהסביבה כאנשים שנפגעו, מה שחסר הרבה מאוד פעמים אצל אנשים שחוו טראומה נפשית ונראים שלמים והסביבה לא תופסת אותם כפגועים, ואצל חיילים העובדה שבעצם הפציעה מוציאה אותם משדה הקרב, מאזור הסכנה, בצורה לגיטימית. כל חייל שנמצא בשדה הקרב, הוא לא רוצה להיפגע. הוא נמצא שם כי יש תחושת שליחות, כי יש אחריות, כי החברה מצפה ממנו לעשות את זה, ולכן זה לא נורמטיבי ולא מקובל לעזוב את המקום בלי סיבה ולהסתלק רק בגלל שאתה בסכנה. זה אותו סיפור של החיילים מלחמת העולם הראשונה שהוצאו להורג בגלל מורך בשדה הקרב. אבל כשאדם נפצע, הוא במידה מסוימת, אפשר להגיד במרכאות, תרם את חלקו למלחמה,
מגיע לבית חולים, מקבל טיפול ויצא מאזור הסכנה, וזה מוריד חלק גדול מהקונפליקט שכל אחד נמצא בו בסיטואציה שהיא מסכנת חיים. ולכן בעצם היו אנשים שמשך הרבה מאוד שנים טענו שבעצם פציעה לא רק שלא מגדילה את הסיכון לטראומה, אלא אפילו מגינה במידה מסוימת, והנושא הזה עניין אותנו ואנחנו חקרנו אותו, ואנחנו בדקנו בעצם מהשנים האחרונות לפני היציאה של כוחות צהל מלבנון, בין 98 ל-2000, אנחנו ראיינו חיילים שנפצעו בעת פעילות מלחמתית בלבנון, וחברים שלהם שהיו איתם באותה פעילות מלחמתית ולא נפצעו, אבל עברו את אותן חוויות. והתעניינו לראות האם בעצם בין חיילים שנפצעו וחיילים שהיו איתם באותם מצבים מבלי להיפצע, יש הבדלים. האם אנשים אלה מוגנים או חולים יותר או נפגעים יותר בתגובות פוסט-טראומטיות? אנחנו בדקנו כ-60 פצועים וכ-60-40 מה שנקרא נבדקי ביקורת, זאת אומרת אנשים שהיו איתם באירועים אבל לא נפצעו, והתוצאות היו חד משמעיות. אנחנו בעצם הראינו, וזה מסוכם בטבלה הפשוטה הזאת, שבקרב חיילים פצועים אנחנו ראינו כ-17% תגובות פוסט-טראומטיות, בקרב חיילים לא פצועים שהיו באותם אירועים רק 2.5%, מה שזה אומר שבמחקר הזה אנחנו יכולנו להראות שהסיכון לפתח PTSD, תגובות פוסט-טראומטיות, בנוכחות פציעה גופנית, הוא גבוה פי 8 עד פי 9 יותר מאשר כשעוברים את אותן חוויות מבלי להיפצע באופן פיזי. זאת אומרת שבפוטנציה, כל חייל או כל אדם שנפגע באירוע טראומטי והוא גם פצוע, הסיכון שלו לפתח תגובות נפשיות אחרי האירוע הטראומטי הוא יותר גדול באופן משמעותי. נושא נוסף שעניין אותנו הוא הקשר בין מידת הזיכרון של האירוע, עד כמה אנשים זוכרים מה שקרה להם בתוך האירוע הטראומטי, ועד כמה זה משפיע על הסכנה שהם יפתחו תגובות פוסט-טראומטיות. כמובן שאי אפשר לגרום, אין לנו היום דרך לגרום לאנשים לשכוח אירועים, אבל הטבע מזמן איזשהו מצב, או המציאות הקלינית מזמנת מצבים שבהם אנחנו יכולים לבדוק את זה. יש אנשים שהפגיעות הטראומטיות שלהם, הן פגיעות שאנחנו קוראים להן גם חבלת ראש או זעזוע מוח. זאת אומרת, הם עוברים איזשהו אירוע טראומטי והוא מלווה חבלת ראש, ואנחנו מדברים על אנשים שחבלת הראש היא לא חמורה, זה לא מלווה בפגיעה מוחית קשה, זה מה שנקרא זעזוע מוח או חבלת ראש קלה סגורה, בלי שברים, בלי דימומים. ואנחנו יודעים אצל האנשים האלה, אצל חלקם יש תופעות של שכחה, שהם לא זוכרים בעצם את מה שקרה סמוך לאירוע ואחריו, כחלק מהתמונה הקלינית של אותו אירוע שאנחנו קוראים לו זעזוע מוח, ואם הוא קורה בנסיבות טראומטיות, הרי יש לנו כאן אירוע של טראומה נפשית שמלווה אצל חלק מהאנשים פגיעה בזיכרון לגבי האירוע. אנחנו לקחנו קבוצה כזאת של 120 איש שהגיעו לחדר המיון ברמב"ם אחרי תאונות דרכים, תאונות עבודה ואירועים שבהם תאונות בית, הם נחבלו בראשם והאירוע היה אירוע טראומטי, ורצינו לראות עד כמה הקשר בין הזיכרון של האירוע ובין התפתחות של מצבים פוסט-טראומטיים. אנחנו כאן רואים שמתוך 120 אנשים, משהו כמו 16%, כ-17 אנשים פיתחו תגובה פוסט-טראומטית, אבל זה עדיין לא אומר שום דבר על הקשר בין הזיכרון והתגובה. כשאנחנו בדקנו עם האנשים האלה באיזה מידה הם זוכרים את האירוע שבו הם נפגעו, אנחנו ראינו שפחות או יותר חציים זכרו אותו וחציים לא הצליחו לשחזר את האירוע, וכשניסינו לבדוק את הקשר בין הזיכרון של האירוע והתפתחות של מצב פוסט-טראומטי, התוצאות היו די ברורות. אנחנו ראינו שבקרב אנשים שזוכרים את האירוע, כ-25% הראו סימנים מובהקים של מצב פוסט-טראומטי, בעוד שאצל אנשים שלא זכרו את האירוע, מספר הרבה יותר קטן, סך הכל כ-6% היו במצב פוסט-טראומטי. זאת אומרת שיכולנו פה לסכם שבעצם זיכרון מדויק של הפרטים של האירוע הטראומטי מגדיל את הסיכון להתפתחות מצב פוסט-טראומטי כמעט פי 5 באותם אנשים עם חבלות ראש, בהשוואה לכאלה שלא היו מסוגלים לזכור את האירוע. אם כן, יש לנו פה מספר גורמים שאנחנו כרגע התייחסנו אליהם כגורמי סיכון בתוך האירוע או כתגובה לאירוע בעת שהוא קורה, כמצבי סיכון שמגדילים את הסיכוי או את האפשרות שתתפתח הפרעה פוסט-טראומטית. במידה פחותה אנחנו גם יודעים שהפרעות שינה בשלב הראשון הן גורם מנבא, שינויים פיזיולוגיים מוקדמים במה שנקרא פעילות המערכת האוטונומית, שיכולים להתפתח בתגובות ממושכות של דופק מהיר מהרגיל,
ודברים נוספים. נושא חשוב מאוד בדרך שאנחנו מסתכלים על הסיכון של אדם שעבר אירוע טראומטי לפתח מצב כזה, הוא תחושת חוויית האיום על החיים. זאת אומרת, אנשים עוברים טראומות והם יודעים שזה מצבים מסכני חיים, אבל יש הבדלים בין אנשים, הבדלים אינדיבידואליים, בדרגת האיום כפי שהם חווים אותה. ואנחנו יודעים שככל שחוויה סובייקטיבית של האיום על החיים יותר גדולה, הסיכון להתפתחות של מצב פוסט-טראומטי יותר גבוהה, וזה הרבה פעמים בא עם תחושת חוסר האונים. זאת אומרת, ככל שאדם בתוך האירוע הטראומטי חש יותר חוסר אונים, פחות מסוגל להתמודד איתו או להיחלץ ממנו, שוב, הסכנה להתפתחות של מצבים פוסט-טראומטיים עולה. ויש גם דברים שבאים לידי ביטוי אחרי האירוע הטראומטי. עד כמה מה שקורה לבן אדם אחרי הטראומה יכול למלא תפקיד בהתפתחות או במניעה של התפתחות של מצב פוסט-טראומטי. וכאן אנחנו יודעים שהנושא של תמיכה חברתית וקבלה ויכולת לתת מסגרת של תמיכה לבן אדם הוא נושא מאוד חשוב. אנחנו ראיינו אנשים שעברו טראומה נפשית ושאלנו אותם בעצם והחלימו, או בעצם יותר נכון לא פיתחו מצבים פוסט-טראומטיים, ושאלנו אותם מה בחוויה שלהם היה הדבר המשמעותי ביותר שעזר להם להתמודד עם מצב הטראומה. ואצל חלק גדול מהם התשובה הייתה שהסביבה הייתה מוכנה לשמוע ממני את מה שעברתי. לא פסיכולוגים, לא רופאים, לא פסיכיאטרים, אלא החברים ובני המשפחה. זאת היכולת של אדם שעובר טראומה נפשית למצוא סביבה אוהדת שמוכנה לשמוע את מה שהוא עבר ולהתחלק איתו בחוויה ובסבל, הוא גורם תמיכה מאוד חשוב. לעומת זה, החוויה שאנשים עוברים כשהסביבה משדרת להם, אל תשתפו אותנו בדברים הנוראים שעברתם, קשה לנו לשמוע את זה, זה עושה לנו רע. זה בעצם תחושה של ניכור של הסביבה וחוסר יכולת שלה להשתתף עם האדם שעבר את האירוע בחוויות שלו, וזה להרבה אנשים הופך להיות דבר מאוד קשה ומאוד מעיק. אנחנו יודעים שגם התפתחות מהירה של דיכאון אחרי מצב פוסט-טראומטי, אחרי חשיפה לחוויה טראומטית, היא גורם סיכון, ואנשים שמראים רמות גבוהות של סימני דיכאון הם בסיכון יתר להתפתחות של מצבים פוסט-טראומטיים. הנושא של רגשות אשמה הוא מאוד משמעותי. הרבה אנשים שחוו אירוע טראומטי, ואנחנו ראינו את זה עם אוכלוסיית ניצולי פיגועים, אנחנו יודעים שזה דבר מאוד בולט אצל ניצולי שואה, וגם אצל חיילים בשדה הקרב. החבר שלי, האדם שלי עדי נהרג, אני יצאתי, אולי יצאתי פצוע, אולי לא. האם עשיתי מספיק כדי להציל אותו? האם באמת באותם רגעים קריטיים לא דאגתי לעצמי יותר מה שלא, הדבר האינטואיטיבי והטבעי אולי לעשות אותו, שאדם דואג לעצמו ומנסה להציל את עצמו, אבל הרבה פעמים זה מלווה אחרי זה רגשות אשם קשים, שאדם סוחב איתו לכל אורך הדרך, והם גם גורם שיכול להחמיר תופעות פוסט-טראומטיות. ונושא של תביעה, פיצויים, אני לא ארחיב על זה, אלא אם יהיו אחרי זה שאלות, אבל מכיוון שאנחנו מדברים על אירועים שהם בעצם קשורים לסיבות מובהקות של אירוע מסוים שגרם לטראומה ושבעקבותיו התפתחה המצוקה, הרי בהרבה מקרים יש גם סיבה לתביעת נזיקין. הדוגמה המובהקת ביותר הן תאונות דרכים, שמכוח חוק הביטוח לנפגעי תאונות דרכים, אנשים שנפגעו בתאונת דרכים, בין אם הם נפצעו פיזית ובין אם זה פגיעה נפשית, טוענים לנזק ומבקשים פיצוי שמגיע להם על פי חוק. ואנחנו יודעים שאצל חלק מהאנשים העיסוק המתמשך בנושא המשפטי ובתביעת הפיצויים הוא גורם שמחמיר או מגדיל את הכרוניות של תופעות פוסט-טראומטיות. אם כן, אם אנחנו רוצים לסכם את החלק הזה של ההרצאה, אז אנחנו יכולים לדבר על הפרופיל של גורמים שמנבאים סיכון גבוה לתגובות פוסט-טראומטיות מתמשכות. ודיברנו עליהם, אני רק אסכם אותם בקצרה. טראומה קודמת, היסטוריה של הפרעה פסיכיאטרית קודמת, מגדר נשי, רמות גבוהות של תסמינים התחלתיים בשלב המוקדם, פציעה פיזית ואירוע טראומטי ברמת סיכון גבוה, כפי שהראיתי לכם באותה טבלה, שיש איזשהו מדרג בין אירועים שהם יותר גורמי טראומה, גורמי תגובות פוסט-טראומטיות ואחרים, והנושא של התגובות הביולוגיות שהן מחוץ למסגרת של ההרצאה מבחינת היכולת לתת להם את הזמן. החוויה הדיסוציאטיבית בזמן הטראומה, אני הסברתי קודם מה זה דיסוציאציה, ואנחנו יודעים שאנשים שבעת החוויה הטראומטית יש להם חוויות דיסוציאטיביות חזקות, לפחות לפי חלק מהמחקרים זה נחשב גורם סיכון. זאת אומרת שאם יש בתוך החוויה הטראומטית רמה גבוהה של דיסוציאציה, היא כנראה הולכת עם סיכון יתר לפתח תגובות פוסט-טראומטיות בעתיד,
ההסבר המקובל לזה שבעצם האדם לא מסוגל להתמודד מבחינה רגשית עם החוויה הטראומטית, אלא על ידי המנגנון הזה של הפיצול, של הדיסוסיאציה, וזה בעצם מנבא קושי לעכל את הטראומה בהמשך. אנשים שלוקים בתגובות פוסט-טראומטיות, ואנחנו יודעים את זה אצל אנשים שהתגובות אצלם מתמשכות וכרוניות, הם בדרך כלל, או הרבה פעמים, נפגעים בהפרעות נפשיות נוספות שמלוות את המצב הזה, דיכאון, התקפי חרדה ושימוש באלכוהול וחומרים ממכרים. הנושא של שימוש באלכוהול וחומרים ממכרים, לשמחתנו, בארץ הוא לא כל כך שכיח. בארצות הברית, שמבחינה סוציולוגית כל הנושא של פוסט-טראומה של אנשי יוצאי וייטנאם טופל וקיבל יחס לגמרי אחר מאשר אצלנו, השיעור של אנשים שהגיעו לשימוש באלכוהול וסמים כשהיה להם הפרעות מצבי פוסט-טראומה ממלחמה בווייטנאם הוא גבוה ביותר, זה שם הגיע ל-60, 70 ו-80 אחוז מאנשים עם פוסט-טראומה שגם הפכו להיות מכורים לאלכוהול או לסמים, וכמובן המצב אצלם מסתבך. כמובן של המצבים האלה אצל אנשים שמפתחים אותם באופן כרוני ומתמשך, יש השלכות ותוצאות נלוות שמתבטאות במצוקה נפשית, עם פגיעה קשה באיכות החיים. לרוב האנשים האלה נוצרות עם הזמן הפרעות קשות בתפקוד החברתי והבין אישי, זאת אומרת הם לא מסוגלים לתקשר מבחינה חברתית וגם בתוך המשפחה שלהם כמקודם. יש הרבה פעמים פגיעה ביכולת ההסתכרות, אנשים האלה יורדים ביכולת שלהם מבחינה מקצועית, יש עם זה גם פגיעה כלכלית כמובן. אנשים שעיסוקם בלימודים או בתחום האקדמי, היכולות האלה נפגעות הרבה פעמים. יש אצל מרבית או חלק גדול מהאנשים שיש להם מצבים פוסט-טראומטיים כרוניים, פגיעות קשות בזוגיות, בחיי המשפחה, ואותו שימוש של אלכוהול וחומרים ממכרים, וגם אובדנות, בעיקר אצל אלה שמפתחים רמה גבוהה של תופעות דיכאוניות. החלק האחרון של ההרצאה שלי התמקד קצת בנושא הטיפול. אני אומר על זה כמה דברים, ושוב ניתן יהיה להרחיב עם השאלות בהמשך. ופה אני אחלק את זה להתמקדות או לטיפול במצבים החריפים והמצבים הכרוניים יותר, וזה בעצם מחזיר אותנו לאותו חלק ראשון של ההרצאה שבו אמרתי שבעצם בשלבים הראשונים מדובר בתגובה שהיא כמעט תגובה נורמטיבית וקורית אצל חלק גדול מהאנשים, ולכן ככלל אנחנו מצפים שרוב הנפגעים שעוברים אירוע טראומטי יתאוששו לבד, ולכן במהלך 48 שעות הראשונות בעצם לא נדרש טיפול רפואי של ממש כדי לטפל בתופעות שאנחנו מאמינים שאצל רובם חולפות, ויש רק איזה שהן התערבויות בסיסיות שאנחנו יודעים היום שיכולות לסייע ולהקטין את הסבל והמצוקה של האנשים כשהם נמצאים במצב כזה. אז קודם כל דבר מאוד אלמנטרי זה להרחיק את האדם מאזור הסכנה שבו קרתה הפגיעה, יצירת תחושה של ביטחון פיזי, מה שנקרא מילוי חסכים, על ידי אספקה של שינה, לבוש, מזון ורחצה, ובעצם חיבור למקורות תמך. אנחנו יודעים שאנשים שמגיעים לבית חולים אחרי פיגוע למשל, הדבר שהכי מטריד אותם והכי מטריף את דעתם, מה קרה לילד שלי, מה קרה לבן הזוג שלי, הם פונו לבית חולים א', בן הזוג או ילד פונה לבית חולים ב', אין קשר איתו, ורמות האי שקט והמצוקה הן עצומות, כל עוד הבן אדם לא יודע בעצם מה קרה לבן המשפחה, והוא יכול להירגע, אנחנו מקווים שבן המשפחה לא נפגע, אז בעצם חיבור למקורות תמך ומתן אינפורמציה הוא הרבה פעמים הדברים החשובים ביותר שאפשר לעשות בדברים האלה, ובעצם לתת לאנשים להבין שהתגובות בשלב הזה הן תגובות נורמליות, שקורות לרוב האנשים ועתידות לחלוף בהדרגה מבלי שצריך לעשות משהו מיוחד בשביל זה. וזה בעצם הדבר הראשוני שאנחנו עושים. אם אנחנו מדברים על האנשים שנמצאים בשלב של תגובת דחק חריפה, זאת אומרת זה מה שקורה משך כ-4 שבועות אחרי האירוע, ועדיין אצל רוב האנשים הוא הפיך, אנחנו שוב רוצים לתת לאנשים את התחושה שהם עוברים דברים נורמליים, ושהם באופן הדרגתי יחלפו. שוב, אנחנו עוסקים הרבה בחיזוק מערכת התמיכה, וביכולת של הסביבה לקבל את האנשים האלה ולתת להם את התמיכה, כפי שאמרתי למשל, על ידי יכולת לדבר על הדברים ולחלק את החוויות עם אחרים. ובחלק מהמקרים אנחנו כבר בשלבים האלה ממליצים להתחיל טיפול פסיכולוגי, טיפול שהוא טיפול ממוקד לאיבוד החוויה הטראומטית. השימוש בתרופות בשלב הזה הוא עדיין מאוד מינימלי, ואנחנו מגבילים אותו באמת רק לשימוש נגיד נקודתי, אם יש לאנשים הפרעות שינה קשות או התקפי חרדה, אבל עדיין ברוב המקרים, למעט אנשים שאנחנו רואים באופן ברור שהם בסיכון גבוה, אנחנו עדיין לא נוהגים להשתמש באופן קבוע, בטיפול תרופתי קבוע, כאשר אנחנו מדברים בתגובה החריפה.
אם אנחנו עוברים לשלב של הטיפול בהפרעה פוסט-טראומטית הכרונית, כאן כבר המצב קצת שונה, זאת הפרעה כרונית, מתמשכת, שאצל חלק גדול מהאנשים תלווה אותם לאורך שנים, ולצערנו גם הטיפולים הם יעילים רק במידה חלקית. התרופות שמשמשות אותנו כאן הן תרופות שאני כתבתי רשימה, אני כמובן לא אפרט, אבל רק למען ההיכרות, שוודאי חלק נתקלו עם השמות האלה, תרופות שהן ממשפחות של נוגדי הדיכאון באופן כללי, מה שנקרא בולמי סרוטונין, שזה חמש התרופות הראשונות. השם האנגלי זה השם, מה שנקרא הגנרי של התרופה, או השם הכימי שלה, בסוגריים רשומים שרונות שמוכרים יותר למשתמשים, תרופה כמו לוסטרל, תרופה כמו הסרוקסט, רסיטל, ציפרלקס והפרוזק ונגזרותיו. אלה התרופות שבעצם משמשות אותנו בעיקר בטיפול במצבים פוסט-טראומטיים. הטיפול צריך להיות ממושך במינונים מתאימים של התרופות, והוא ברוב המקרים יכול להביא להקלה משמעותית בסימנים הפוסט-טראומטיים, אם כי בחלק גדול מהמקרים לא להיעלמות מלאה שלהם. זאת אומרת, יכול להשיג שיפור, אבל לא הפוגה מלאה של התופעות. יש גם תפקיד חשוב לטיפול הפסיכולוגי, ושוב אנחנו היום נוטים להדגיש יותר את הטיפולים שמתמקדים בחוויה עצמה וביכולת לעבד את החוויה מבחינה רגשית בצורה טובה. אם אנחנו חוזרים לתמונות שהצגתי לכם, לא התמונה המטושטשת של הטנק שמתפוצץ, שמשתלטת על כל הזיכרון ואפילו לא זוכרים את הפרטים, אלא ניסיון לבנות איזשהו זיכרון אוטוביוגרפי של החוויה הטראומטית שמאפשר לאט לאט להכניס אותה לאותו מקום באלבום התמונות, כמו שזה קורה אצל האדם שמצליח להתגבר על החוויה הטראומטית. ויש לנו כמובן גם צורך לטפל בהתנהגויות ההימנעותיות, אנשים שהגיעו לשלב שהם מסתגרים בבית, לא יוצאים, מנותקים מהסביבה, בגלל אותן תופעות שתיארתי, ושהטיפול צריך לעזור להם להתגבר על התופעות האלה. בעיות של התפרצויות והתקפי זעם, הפרעות בתפקוד המיני, שהן מאוד שכיחות אחרי מצבים פוסט-טראומטיים, ומקרינות גם לבעיות בזוגיות ובחיי המשפחה. וכל הנושא של שיקום וחזרה לתפקוד, אנשים עם מצבים פוסט-טראומטיים הרבה פעמים יוצאים לחלוטין ממעגל התפקוד החברתי והמקצועי, ויש חשיבות רבה לנסות תוך כדי הטיפול לשקם ולהחזיר לתפקוד ככל שהדבר ניתן. ואם אנחנו רוצים בעצם לסכם את עיקרי הדברים שאני דיברתי עליהם בסקירה שלי, אז אנחנו יכולים לחזור ולומר שאירועים טראומטיים נם למרבה הצער שכיחים מאוד, מגוונים בסוגיהם, מלחמות, טרור, אלימות, מצבים של אונס, פגיעה מינית, תאונות דרכים, ומרבית האוכלוסייה המבוגרת נחשפת לאירועים מסוג זה במהלך חייה. מרבית האנשים שנחשפים לאירוע טראומטי יפתחו תגובות קצרות טווח, אשר יחלפו בדרך כלל ללא צורך בטיפול. אבל מיעוט, 15-20%, תלוי בסוגי הטראומה, אכן יפתחו תגובות פוסט-טראומטיות. אם אנחנו מסתכלים על כלל האוכלוסייה, מתוך מחקרים שנעשו בשנים האחרונות, הערכה היא שבערך 2% מהאוכלוסייה, זאת אומרת, אם בודקים את האוכלוסייה, זאת שאינה פונה דווקא לטיפול, אלא כלל האוכלוסייה, בערך אנחנו נזהה מתוכה 2% של אנשים שסובלים, וזה שיעור די גבוה, ממצבים פוסט-טראומטיים. יש גורמי סיכון שאנחנו מכירים היום, חשיפה לטראומות קודמות, תחלואה נפשית קודמת ומגדר נשי. במקרים שמדובר במצבים פוסט-טראומטיים כרוניים, עדיין יש איזשהו תהליך של ריפוי אצל חלק מהאנשים, ואם אנחנו נעקוב אחרי האנשים האלה משהו כמו 3 שנים בממוצע, אנחנו נראה שאצל כ-50% יש באופן הדרגתי שיפור עד כדי היעלמות של התופעות, אבל אצל מי שהתופעות האלה נמשכות תקופות יותר ארוכות, הן בדרך כלל כבר למרבה הצער תלוונה אותו לשארית חייו, ואז מדובר בהפרעה כרונית מתמשכת, שאין לה ריפוי מלא באמצעי הטיפול שיש לנו היום, למרות שיש אמצעים לעזור בהחלט. ההשפעה של המצבים האלה על חייו של האדם חמורה עלולה לגרום להפרעה בתפקוד בכל תחומי החיים ולהתפתחות של נכות נפשית. יש לנו היום טיפולים, היעילות שלהם היא בחלק מהמקרים טובה, בחלק מהמקרים עדיין לא מספיקה, ואנחנו ממשיכים בחיפושים אחרי שיטות טיפול יעילות יותר, ובין השאר בגישות הטיפוליות החדשות אנחנו מנסים להתמקד במניעה והתערבות מוקדמת אצל אנשים שאנחנו מעריכים שנמצאים בסיכון. תודה.